תראו את הקשת בענן, תראו איזה יופי, תראו איזה מדהים הדבר הזה. יושב בסתר עליון, בצל שדי התלונן, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, אלוהי אבטח בו, כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, בברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה, צינה וסוחרה אמיתו, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באפל ילוך, מכתב ישוד צוריים, יפול מצידך אלף, ורבבה ממינך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי, עליון שמת מעונך, לא תאונה לך רע, ונגע לא יקרב בעוליך, כי מלאכיו יצווה לך לשמרך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך, על שחל בפתן תדרוך, תרמוס כפיר בתנין, כי בי חשק בפלטהו, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ועיניהו, עמו אנוכי בצרה, אכל צהו בך אבדהו, אורך ימים מסביעהו, וראו בישועתי, אורך ימים מסביעהו, וראו בישועתי. עושה שלום במקומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, במקום אמן.